דברים על החברה שלנו, מי האנשים שחייבים כסף, הפרופיל שלהם, יחד עם רבנים לזכויות אדם, צללתם לתוך הדוח, מה גילית? כן, אז קודם כל המספר הכי מדהים שם זה הכמות של האנשים שהם חייבים בהוצאה לפועל, האנשים שהם פרטיים, לא חברות, 623 אלף איש בישראל, יותר מחצי מיליון אנשים, זה מספר שדיברנו עליו גם פעם קודמת, הוא עדיין מדהים אותי, הוא באמת פשוט עצום. עכשיו לרוב האנשים האלה יש יותר מתיק אחד, הממוצע זה 2.5 תיקים. עוד נתונים נורא מעניינים שיש שם זה מה הפרופיל של החייבים, שזה נתונים שגם היו בשנים קודמות, אנחנו מכירים את זה, 60% גברים. 60% גברים. אוקיי, יותר גברים חייבים מנשים. יותר גברים מנשים, יותר לא יהודים מיהודים. הגילאים הכי, שהחייבים הכי הרבה זה בין 35 ל-64, וייצוג יתר מאוד מאוד גבוה של גרושים, 23% מהחייבים בהוצאה לפועל. הם גרושים. לעומת 8% מכלל האוכלוסייה. ופער עצם מאוד גדול, מאוד משמעותי. עכשיו, אחד הדברים המעניינים בדוח הזה לדעתי, זה שרואים בו מאמץ מאוד גדול של הוצאה לפועל לסגור כמה שיותר תיקים. זאת אומרת, יש היום איזו הבנה שמי שאין לו כסף, אז ריבית פיגורים לא תעזור לו. וזה שיסרו עליו לצאת מהארץ, יגבילו את החשבון בנק, לא יגרום לזה שפתאום יהיה לו כסף, זה רק ישלח אותו לשוק השחור. אז באמת רואים שיש... זה רק יתקע לו את החיים ויהפוך אותו בעצם, בסופו של דבר, עוד יותר לעולה לחברה, כי הוא לא יצליח להיות אדם שמתפקד באופן כלכלי סביר, בצורה סבירה. וההוצאה לפועל, בעצם ההישגים שהיא מתנאה בהם בדוח הזה, זה לא כמה כסף היא הצליחה לגבות, אלא כמה תיקים היא סגרה, וזה שהיא פחות מעכבת כלי רכב, זה שהיא פחות מעכבת יציאה מארץ, שיש פחות מאסרים, שיש פחות אנשים שמגדירים אותם כמוגבלים באמצעים, שלא יכולים נגיד לקבל כרטיס אשראי, שהחשבון בנק שלהם מוגבל, ושהיא סגרה 50,000 תיקים. עכשיו זה נחמד, אבל יש עדיין רבע מיליון אנשים שחייבים. ניסינו לקבל מהם מידע על כמה אנשים יצאו מהמערכת, לא שסגרו להם את התיק, כי להרבה יש יותר תיק, לא קיבלנו את המידע הזה, הם אמרו שזה מסובך. כי אמרנו, חלק מהחייבים יש יותר מתיק אחד, כלומר סוגרים להם תיק אחד, זה עדיין יש להם תיקים נוספים. כן, זה 2.5 מיליון תיקים שמתוכם סגרו 50,000, אז יש פה עוד כמות עצומה של כסף שאין לך להחזיר אותו. כן, שימו אגב לב למספר התיקים, 2.5 מיליון תיקים, אוקיי? 600, כמעט 700,000 חייבים, כלומר, יש לחלק מהחייבים, יש כמה וכמה תיקים, כמובן. מה אנחנו יכולים, בואי נצרף לשיחה את הרב עידית לב, מנהל תחום צדק חברתי ברבנים למען זכויות אדם. בוקר טוב. בוקר טוב, וגם נגיד שלום לתומר מוסקוביץ', מנהל רשות האכיפה והגבייה. שלום וברכה לכולם. שמחים שהצטרפת אלינו הבוקר, בעזרתך אני חושבת שנוכל באמת ככה לענות יותר טוב על חלק מהשאלות וגם להגיע לבירור. עידית, צללתם לתוך הדוח, ניתחתם אותו. בוא נדבר על, נקרא לזה, מערך הכוחות שמתגלה כשבודקים את הדוח הזה. כן, מערך הכוחות הוא לא מפתיע, כי בעצם החקיקה מביאה לזה, זה לא משהו שהוצאה לפועל יוזמת, ככה מחוקק קבע שהדברים יהיו. בעצם יש לזוכה, הזוכה זה מילה למי שהוא בא לחוב, יש לו הרבה יותר כוח. אנחנו רואים את זה גם בעבודה שמחזיקים עורכי דין, יש מעל ל-90% מהזוכים מיוצגים, ומצד השני, מהאנשים שחייבים, רק 8% מיוצגים. ובאותם 8% שיש ייצוג, גם הוגשה התנגדות בבית משפט. כלומר, מי שאין לו עורך דין, גם לא יגיע בכלל לבית משפט. יש שם גם לא, זה ממש, עכשיו... זה ממש לא אותם 8%, במקרה יצא אותו מספר. מדובר על אנשים שלא הגישו התנגדות במשפט, ואכן התיק שמתנהל בהוצאה לפועל, במקרה הזה יצא אותם 8%, אגב 42% מהחייבים קיבלו ייעוץ משפטי, גם אם הם לא מיוצגים בתיק. על ידי מי? ה-8% זה מקרה, השוויון בין המספרים הוא מקרה. הוא סתם מקרה, אתה אומר. כן, כן, זה גם, זה ממש לא אותו חוסר. קיבלו ייעוץ משפטי, ממי הם קיבלו ייעוץ משפטי? חלקם הגדול מעורך דין פרטי שהם שילמו לו, רק הוא פשוט לא רשום כמייצג בתיק, אבל הם אמרו לנו במחקר שהם התייעצו, וחלק מהסיוע המשפטי שמעמיד למי שאין לו כסף מעמיד לו סיוע משפטי. אגב, פניות לעמותות לקבל עזרה זה פחות מאחוז מהחייבים. גם זה דבר שכדאי לקחת בחשבון. תומר, לפי הנתונים שלכם, חצי לא קיבלו שום סיוע מקצועי בכלל, נכון? לא ביקשו, כן, לא פנו. הם לא קיבלו סיוע מקצועי מעורך דין או מגורמים חיצוניים, הם כן מקבלים סיוע מהעובדים שלנו בלשכות, אני נמצא בלשכות כמעט כל שבוע. רוב מכריע של השיחות, של המפגשים, אנחנו מדברים על 100,000 מפגשים בחודש, זה חייבים שבאים לקבל עזרה, והאנשים שלנו, העובדים המסורים שלנו, מסבירים להם בעריכות ובמסירות מה הם יכולים לעשות כדי להשתחרר מהחוב. בכלל, אני חושב שהדבר הכי גרוע שיכול לעשות חייב בהוצאה לפועל זה להתעלם מאיתנו, זה לא לבוא. הם אלו שבסופו של דבר יוטלו עליהם
הגבלות רישיון נהיגה והגבלות יציאה מהארץ. אנשים שבאים מוצאים להם פתרון. אז עכשיו אז בוא נשאל את השאלה, הרב לב, אנשים שמתעלמים, כמו שמגדיר את זה תומר, בחלק מהמקרים למיטב הבנתך, למה הם מתעלמים? זה מתחושת ייאוש. אנשים לא יודעים איפה להתחיל עם זה בכלל. אני מסכימה עם תומר, אני חייבת להגיד מהלשכת הוצאה לפועל שאני מכירה בחדרה, באמת עובדים מסורים ואכפתים, אין מילים. אין לי, הביקורת שלי היא על החקיקה עצמה, על הדרך שבה הדברים מתנהלים. הדברים הכריחו את הוצאה לפועל בעצם להתנהל. אבל אנשים פשוט רואים את החוב הזה. הם בדרך כלל מקבלים את ההודעה אחרי שכבר נפתח להם התיק. איכשהו באורך פלאי, עורכי הדין שמנהלים את הסיפורים האלה, לא מצליחים למצוא אותם לפני שיש תיק הוצאה לפועל, ואחרי שיש תיק הוצאה לפועל, פתאום הם מגלים את הכתובת. אני רואה את זה בהרבה מאוד מקרים. האמת שגם פה... רגע, שנייה, היא תסיים את המשפט, ואתה לגמרי תגיב. בשביל זה אנחנו רוצים את שניכם פה, כי לה יש את הניסיון מהשטח, ולך יש את הניסיון מהשטח שלך. יחד עם שניכם אנחנו מקווים להבין יותר טוב את התמונה. כן, הרב לב. וזה נכון שביקרון אמורים להראות, אני רואה רשמים שמאשרים דברים למרות שאני לא מוצאת את האישור מסירה, ואנשים אומרים לי שהם לא קיבלו את החומר, וכביכול הוצאה לפועל אומרים הזוכה צריך להגיש שהוא כן הגיש את החומר. בקיצור, אנשים מקבלים את זה הרבה פעמים בשלב שהם כבר לא יודעים בכלל איך להתייחס לזה. זה סוג אחד של אנשים, ויש אנשים אחרים שניסו לטפל בזה וחשבו שהם יצליחו לטפל בזה בכוחות עצמם, ואז איכשהו זה לא קרה עד הסוף, והם את הקצה של החוב לא שילמו, והם לא שמו לב, יש לנו מקרה כזה השבוע שהגיע אלינו, שהוא היה בטוח שהוא שילם, סיימנו שלם את כל החוב שלו, הוא יצא לפנסיה וגילה שהוא פתאום חייב, פתאום לתפיסתו לפחות חייב 74,000 שקלים. וואו, כן. ואין לו פנסיה, יקלו לו את הפנסיה. והבן אדם, הוא יודע שהוא שילם. עכשיו, אנשים לא יודעים לנהל את הבירוקרטיה הזאת. אז למה זה קורה? מה? כי אנשים לא יודעים לקרוא מסמכים, כי הם לא שמים לב, כי מה? הם לא יודעים לנהל את הבירוקרטיה, כי הם לא מבינים, כי הם חושבים שהם הגיעו, הם חושבים שהצד השני הוא טוב לב. שעורכי הדין שעובדים מולם הם איזשהו סוג של אנשים טובי לב, ואם הם הפסיקו לגבות מני את הכסף, סימן שסיימתי לשלם את החוב. והם לא הולכים להוצאה לפועל כדי לוודא שהם אכן סיימו לשלם את החוב, שהם אכן סגרו להם את התיק. שזה את אומרת הדבר שאין ברירה, חייבים לעשות אותו. חייבים אם לא תלכו להוצאה לפועל כדי לוודא שהתיק נסגר, תמצאו את עצמכם אחרי כמה חודשים פתאום עם חוב גדול יותר, כי עורכי הדין בצד השני, זה שלא קיבלתם שום דבר במשך כמה שבועות או חודשים, לא אומר שהתיק נסגר. שנים, אני מדברת על תיק ש10 שנים הוא לא קיבל אף מכתב. ופתאום הוא גילה שהוא חייב 74,000 שקלים. עכשיו, זה בדיוק מה שתומר אמר, מי שחייבים להתמודד וחייבים לטפל. עכשיו, האנשים שאני מטפלת בהם, שהם לא כל האנשים ששורים בהוצאה לפועל, אלא האנשים שחיים בעוני, הם מוצפים בכל כך הרבה בירוקרטיה, בכל כך הרבה דברים, שהם פשוט לא מסוגלים מצד אחד להתמודד עם הכל, ומצד שני, אין מה לקחת מהם. אז כן. אומרים שיקבילו אותי, מה אכפת לי? זה גם ככה אין לי מה לתת. גם יש בשכבות החלשות, יש מין דיבור כזה שאני מכירה, שברגע שמגיע מכתב מוצא לפועל, זהו. הדיבור הוא כאילו, האמונה היא שאי אפשר לצאת מזה ואין מה לעשות ולא שווה אפילו לנסות. אז תומר, שעובדים סוציאליים מספרים. אני שמח על השיחה הזאת, כי זה בדיוק, אנחנו ממש מתחברים פה לאותו מסר. כשמגיע מכתב מוצא לפועל, יש מה לעשות. אני יודע שאנשים חושבים שאין מה לעשות, זה פשוט טעות, וזה באמת קריאה גם למאות אלפי המאזינים שלך, גם לאנשים שפונים לעמותות. קיבלתם את המכתב מוצא לפועל, זה נורא מפחיד, אני יודע, זה מביל. זה שתשים אותו על המקרר, זה שתזרקו אותו לפח, לא יעזור לכם בשום דרך שהיא. החובות, כמו שאמרתם, לא נמחקים, הם רק הולכים וגדלים. ואנחנו, המטרה הכי גדולה שלי מכל השיחות האלה ומכל הרעיונות האלה, זה לגרום לאנשים להגיע ללשכות. הלשכות שלנו הם אחד המקומות הנעימים ביותר. אנחנו קיבלנו, כמה שזה נשמע מוזר, אנחנו קיבלנו השנה במדידת השירות הממשלתי על ידי משרד ראש הממשלה, ציון שיותר גבוה מהציון הממשלתי הכללי של כל משרדי הממשלה. כלומר, אנחנו, אנשים, העובדים אצלנו עובדים מסורים, נעימים, הם רוצים לעזור. המטרה שלנו היא לא לרדוף אנשים עד חורמה, אלא ההפך, לסייע לאנשים עד סגירת התיק. אחרי פשוט תבואו אלינו. אל תראו את המכתב הזה שמגיע כאיזה גזר דין מוות, בדיוק הפוך. המכתב שמגיע אליכם זה קריאה לשתף איתנו פעולה. אוקיי, אני אגיד לך יותר מזה, זה קצת כמו בן אדם ששולחים אותו לפקיד שומה במס הכנסה. קודם כל אתה נכנס לפחד, אתה לא מבין את השפה. אני מסכים, אז בוא ניקח אוויר. נכנסנו לפחד, לקחנו אוויר, נרגענו, הרמנו טלפון למוקד. שכוכבית 355-922,
זימנו תור, הגענו ללשכות, באמת הנהדרות שם, תלכו לראות לשכות. ואם אתה עולה חדש, בן 70, אז אתה תקבל את השירות הכי מחור, גם את זה ימצאו פתרון, ימצאו את העובד שיכול לעזור לך, כמעט בכל הלשכות יש עובדים שמדברים באמהרית, יש עובדים שמדברים ערבית, אנחנו צריכים עוד להשלים את הפער הזה של הערבית, אנחנו עובדים על זה, דווקא באמהרית יש לנו פחות בעיה. אל תבהלו, אל תבהלו, ובטח אל תתעלמו, ההתעלמות הזאת לא עושה טוב לאף אחד. תבואו, אפשר לפתור את הבעיות, אפשר לגמור את הפתקים. אני רגע רוצה להוסיף עוד, יש גורם הנוסף במשוואה, והגורם הזה הוא עורכי הדין. ועורכי הדין, עורכי הדין של הצד הגובה, והם מתנהלים כגובי החובות המפחידים ביותר שיש. אני מנהלת איתם את השיחות, אם הייתי צריכה לנהל את השיחה הזאת על חשבון הבנק הפרטי שלי, זה היה מאוד מפחיד. ההתנהלות של עורכי הדין בסיפור הזה היא בעיניי על גבול הפשע. טוב, בטח אתה מדברת על כל עורכי הדין. לא, אני מדברת על האנשים שלי, לא על כל עורכי הדין, לא דיברתי על כל עורכי הדין. תפקידי כמובן גם לא להגן על עורכי הדין, למרות שאנחנו עובדים איתם בשיתוף פעולה, אבל צריך לזכור שבהוצאה לפועל, להבדיל מחברות גבייה פרטיות שעובדות לפי פקודת המיסים גבייה, שעליהם באמת אין שום שליטה ושום קשר, בהוצאה לפועל יש את הרשמים, הרשמים זה גורמים אין שיפוטים, והם אלה שמקבלים את ההחלטות. העורך דין יכול לבקש בקשות. אגב, ברור שרוב הבקשות בהוצאה לפועל הם מצד הזוכים, כי הזוכים הם אלה שמפעילים את התיק. לא יקרה שום דבר בתיק אם הזוכה לא יפעיל אותו. והתחושה שיש נטייה בסופו של דבר לטובת הגובים ולטובת הזוכים מתחושים. יש נטייה, לא, ולטובת החזקים יותר? לא, תראי, באופן טבעי הנטייה היא שאנשים ישלמו את חובותיהם. הרי בית המשפט העליון כבר אמר אין סוף פעמים שחובות צריך לשלם, אבל בהתאם ליכולת. אז לכן ברור שהנטייה היא שאנשים ישלמו את חובותיהם, אחרת פשוט היינו סוגרים את התיקים והופכים למדינת אנרכיה. אנחנו רוצים שאנשים ישלמו את החובות שלהם, אבל בצורה הוגנת, ולכן יש את הפונקציה של הרשמים, שזה בדיוק התפקיד שלה, לדאוג שהליכי הגבייה יעשו בצורה הוגנת, שאנשים לא ישלמו מעבר ליכולת שלהם, שמי שצריך לקבל הפטר יקבל הפטר, שמי שצריך להמליץ לו לפנות להליכי פשיטת רגל, לפני להליכי פשיטת רגל, שום דבר לא נעשה לדוח חדים בעצמם. אז בוא נדבר על ההפטר, הרב לב, בהקשר הזה, ואתם מצביעים פה על הנתונים שבעצם היכולת, קודם כל בוא נסביר מה זה הפטר, הפטר זה הוראת שעה, לקבל פטור מחובות, כמו בהליך פשיטת רגל, מחיקת חלק ממנו למי שעומד בקריטריונים מסוימים. לפי הדוח הצפי היה ש22,000 חייבים יוכלו לקבל הפטר. לאחר יותר משנה שהחוק הזה בתוקף, הוגשו 2,736 בקשות, ניתנו רק 289 הפטרים. נורא מעט. לא, גם פה יש טעות מסוימת. קודם כל, הדוח מתייחס 31 לדצמבר 2016, נכון להיום כבר הוגשו 4,031 בקשות, נכון לסוף שבוע שעבר, וכבר ניתנו 596 הפטרים, בערך כ-20 הפטרים ניתנים כל שבוע. אבל ציפיתם שיהיו הרבה יותר. לא, אבל זו טעות שאנחנו כל פעם נאלצים לתקן אותה. ה-22,000 לא היה פוטנציאל למתן הפטרים. זה בסך הכל הייתה אוכלוסייה של אנשים שהם חייבים מוגבלים באמצעים למעלה מ-4 שנים. החוק קבע עוד הרבה תנאים שאי אפשר לבדוק אותם ברמת הפוטנציאל, אפשר לבדוק אותם רק כאשר החייב מגיש בקשה. למשל, אם יש לו דירה, הרי אנחנו לא נבדוק 22,000 חייבים אם יש להם דירות, זה חדירה איומה לפרטיות שלהם. אנחנו קודם כל פרסמנו אמירה מאוד מאוד קלה שזה המקסימום, ואז שלחנו לאנשים. אני רוצה לשאול אותך, האם קיבלתם גל של פניות, כן, בבקשה לקבל פטור מהחובות בעקבות הוראת השעה הזאת לשלוש שנים? האם יש מודעות בכלל אצל האנשים להוראת השעה? ודאי שיש מודעות, אם קיבלנו גל, אם קיבלנו 4,000 פניות, אז את יכולה לקרוא לזה גל, את יכולה לקרוא לזה נחשול, את יכולה לקרוא לזה אדווה, גלצ'יק. קיבלנו 4,000 פניות, ברור, עדיין יש הרבה מאוד אנשים שהם בתוך ה-22, אבל לא בתוך ה-4,000, כי למשל יש להם דירה, עדיין פתוחה בפניהם האופציה של הליך פשיטת רגל, אבל זה לא בהליך של ההפטר. צליל, תומר, אתם אמורים, אבל לפי הוראת השעה, גם ליזום את הפניות האלה, נכון? למצוא את אנשים שאין להם איפה להביא את הכסף. נכון, שלחנו להם אגרות לבתים. ואתם שלחתם, מיטב לידיעתך הרב לב, אנשים מקבלים איגרת כזאת, הם קוראים אותה או שהם חושבים שמדובר בעוד הודעה על חוב? הם רואים הוצאה לפועל. בדיוק, הם רואים הוצאה לפועל, הם קודם כל נכנסים ללחץ, זה העניין. אני לא יודעת, אני כן יודעת שכל מי שמגיע אלינו ועומד בקריטריונים, שאלנו אותו, אף אחד לא מודע לזה שהוא קיבל כזה מכתב. אז זה לא אומר שהוא לא קיבל אותו, אבל זה אומר שהוא לא יודע לספר לי את זה. אף אחד לא בא אליי, הרבה פעמים באים אנשים אלינו עם מכתבים ובקשים שנקריא להם ונסביר, לא נקריא, אבל שנסביר להם מה כתוב, זה גם לא קרה לי מכתב של הפטר. אנחנו כן מנסים לשכנע אנשים לגשת. אני אגיד שלפחות מחדרה יש קושי עצום עם זה שהמחוקק קבע שזה יהיה רק בשש לשכות. לאנשים, כשאני אומרת להם, אתם צריכים מחדרה לנסוע לקריאת ביאליק להגיש את ההפטר, זה מבחינתם הצד השני של האוקיינוס.
חיפה, לא יודע, סביר, אבל קריאת ביאליק זה כבר, זה גם עניין של עלויות. זה קצת מוגזם, כשמקבל הפטר מחובות שלך, אחרי ששנים אתה במערכת, לקחת יום חופש. אבל למה אי אפשר היה? זה לא רק היום חופש. כי אנחנו רוצים ייעוץ מקצועי, אני אגיד לך, כי אנחנו, בסופו של דבר זה הליך של הוראת שעה, ואנחנו יודעים שיש 5 לשכות מקצועיות, שבהם יש עובדים שיכולים לעבור איתם על הדפוסים. אם הייתי פה, או 5 או 6, אני לא זוכר כרגע. אנשים הפסיקו לעבוד. אבל עדיין, גם יש אנשים שמתנהלים כלכלית נכון, גם משאירים לעצמם כעיקריות ביטחון. אין ספק, אנחנו נמצאים בחברה שהלחץ לקחת באשראי צרכני מאוד מאוד גדל. כל אחד מאיתנו קיבל את ה-SMS'ים, את המיילים, קחו הלוואות בקלות, שוכחים שהלוואות כאלה צריך גם להחזיר. אז וזה מתקשר לשיחה שעשינו כאן בשבוע שעבר עם שאול אמסטרדמסקי ופרופסור נתן זוסמן עם בנק ישראל על בועת האשראי, שבה גם פרופסור זוסמן וגם הנציגה ממשרד האוצר אמרו שאין בועת אשראי, ואנשים חיים טוב, וזה בסדר שהם לוקחים הרבה כסף בתור הלוואות, כי זה מגדיל את הצמיחה. והנה התוצאות, בסופו של דבר אצלך. דבר, אנחנו צריכים לטפל באלה שפוטו או לא התפטו, אני לא אומר, אני חושב שאנשים הם אחרים למעשה, הם אנשים שלקחו אשראי ובסופו של דבר לא עומדים בו, וזה דבר שאנחנו כמובן לא אחרים עליו, אני יכול בהחלט... אתה רואה את התוצאות שזה בסופו של דבר. נכון, נכון, נכון. טוב, זה היה מאוד מעניין, אנחנו נמשיך ונדבר על זה, זה החיים שלנו, אני מאוד מודה לשלושתכם. הרב עידית לב, מנהלת תחום צדק חברתי ברבנים למען זכויות אדם, תומר מוסקוביץ', מנהל רשות האכיפה והגבייה, וצליל אברהם שלנו, עורכת כאן באמת הדסק הכלכלי בדיגיטל. אפשר לשים לנו עוד סיום ברקע, כן, ניפרד עליו.